נציב יום לרפואת תקונש בת מוצאת, רפואה שלמה מהאוצר מתנות חינם בתוך שאר עמו ישראל ובריאות שלמה ואיתנה, אמן. אמן. הייתי שם במצרים חלק ב'. עם שחר פשטו הנוקסים על משכנות היהודים, בצרחות אימה התנפלו על האומללים הסרועים מעולפים על הארץ הקשה, תוך כללות, בעיטות, הצלפות פרגול ואיומים, הוציאו מבתיהם אל רחוב העיר למסדר התפקדות. לאחר שווידאו כי כל העבדים התייצבו, האיצו הנוקסים את המסע המפרך דרומה, דהיינו אל פתאום שהיא בדרום מצרים. השיירה התנהלה בקצב מהיר, פרשים עטויי מבע אכזרי סבבו מכל צד, מאבטחים לבל יהין איש להאט את הקצב. הצלפות הפרגול האכזריות ודקירות החנית אילצו את האומללים להאיץ את רגליהם הלאות. לא היה זה מסע קל. הדרך ממשכנות היהודים ברעמסס במחוז גושן עד למחוז היעד שבדרום, מחוז טאנס הגדול, המשתרע מעיר הבירה צוען, עד ים סוף, בואכה דרומה אל רכס ההרים הארוך, שהיום קוראים לו ג'בל ג'לה, הנושק לחוף ים סוף המזרחי ולמדבר איתם בצידו המערבי, מתנשא ברוממות מעל העיר און. זה ארך כיום שלם. השמש הקופחת, הנתיבים הצרים המתפתלים במעלה הערים, גלי החום הנישאים ממדבר איתם, בהצטרף ללחות הגבוהה החודרת מהים, הכבידו מאוד על ההליכה. הליכה זו קשה אפילו לאדם רענן ביותר, כל שכן לעבדים מוכי הגב, חבוטי הגוף המצולק, העייפים מעבודת פרך בלתי פוסקת. המזון הדל שנזרק להם בסופו של יום אכזר, בדמות מצות שבורות ועלובות, לא סיפק תזונה הנדרשת לגוף כה מיוגע. היה זה נס יומיומי שלמרות התלאות הללו עדיין שרדו בחיים. במהלכם לאורך מערב הים הגיעו למפרץ היפהפה החודר פנימה אל תוך המדבר כדמות בטן ענקית, אבל הנוקסים לא הניחו להם ליהנות מהנוף, והאיצו בהם להדרים. מול עיניהם התנשא רכס הרים גבוה התוחם את גבולה הדרומי של מצרים. לאחר שטיפסו על מעלה ההר הסלעי, נשקפו לעיניהם צריחי העיר און. און זה טאנס. עיר זו התפרסמה בזכות אישיות בכירה מאוד ששירת כשר הטבחים אצל המלך פרעה הקודם. הלא הוא השר פוטיפר שקנה את יוסף לעבד. אכן מידה כנגד מידה הרהרו היהודים. בעיר זו נמכר יוסף לעבד, ואנחנו נמצאים עתה בעיר הזו משועבדים כעבדים למצרים. הם השקיפו למטה לרגלי ההר, המישור מתחתם נפרס במלואו. מישור זה גובל למפרץ הים הענק, ממנו נמתחות הדרכים הסלולות למחוז רעמסס ולעיר הבירה צוען. זה היה מקום אסטרטגי ראשון במעלה. לא היה צריך להיות חכם גדול להבין את הפוטנציאל הכלכלי והביטחוני האדיר הטמון במקום זה. לא פעם התבטאו קציני הצבא, לו יכולנו לבנות באתר זה מגדלי שמירה ומצודות,
היה הופך המקום לעיר מבצר החולשת על הנמל הסמוך ועל המבואות הדרומיים מזרחיים של מצרים. שרי הכלכלה תמכו בתוכנית זו. אילו היה ניתן לבנות במקום זה ממגורות מזון מובטחות מפני שודדים, כלכלת מצרים הייתה משגשגת לאין ערוך. אוניות המסחר המייבאות סחורות מהודו ושאר ארצות המזרח יגיעו למפרץ הענק הזה לאחסן את סחורותן ולשנע אותם הלאה ליבשת האפריקנית. הייצוא יגדל במאות אחוזים, הרגי הפשטן הייחודיים של מצרים ישווקו אל אוניות סוחר ישירות מבטן המחסנים במחיר מוזל ביותר. ההיגיון חזק מאוד, אך בפועל שיקף המצב את ההפך הגמור. מחסני החוף היו נתונים להתקפות פיראטיות בלתי פוסקות. איש לא עמד בפני השודדים המגיחים בהפתעה, בוזזים מכל הבא ליד. צבאות האויב אהבו לתקוף את חיל המצב המצרי המופקד שם, מנצלים עד תום את הריחוק הגיאוגרפי מעיר המלכות ומקווים להיאחז משמעותית בחוף הים, כמו בחוף זיקים. משם יוכלו לתכנן הלאה את כיבוש מצרים כולה, שהאוצרות האגדיים משכו אותם כחבלי כסף. תוך ניצול יתרון ההפתעה, הלמו ללא הרף בחיל המצב, העלו באש את מחסני התחמושת ופגעו קשות במרכבות וסוסי הקרב. הסכנה המוחשית לכיבוש המקום על ידי חיילי האויב המגיחים מן הים ומן המדבר היווה איום רציני על שלום הממלכה. בהיפרץ המערך ההגנתי בצומת דרכים זו, נפתחת הדרך לפולשים לשעוד מערבה עד עיר הבירה צוען. כמו אצלנו, ממצרים. ראשי הצבא היו טרודים תדיר בהזנקת תגבורות מפנים הארץ ולשנע לאזור הקרבות סוסים, מרכבות ושאר כלי מלחמה חליפיים, דבר שהציב אתגרי לוגיסטיקה מורכבים, כמו ביהודה ושומרון. שוב ושוב עלתה דרישת הכלכלנים ואנשי הצבא לבצר את האזור ולהציב שם חיל משמר חזק שיחלוש על השטח, כמו עכשיו שמציעים לעשות עוד פעם חומה בין רפיח לכאן. אלא שכל התוכניות הגאוניות נתקלו בבעיה כבירה. את סרקטיני הצבא ואת ממגורות התבואה חייבים למקם על ראשי ההרים. על ידי זה תוקנה לצבא עליונות על המרחב תחתיהם ולתבואה הגנה מפני השודדים. אך צוקי הערים המשוננים הנישאים אל על בצירוף טמפרטורת המדבר הגבוהה, רוויית הלחות הגבוהה החודרת מן הים, היו מכשול אדיר לתוכנית הזאת. כדי לבנות בתנאים קשים כאלה נדרש כוח עבודה המוני, זול וזמין. גם תמורת שכר רב. לא נמצאו אנשים שיהינו לעבוד בתנאים המהווים התגרות ברורה במלאך המוות. לא היה צריך חוכמה יתרה להבין כי מעטים הם הסיכויים שישובו בחיים הביתה. אבל כעת שהשתלטו על עם ישראל והפכו אותם לעבדים, התממשה משאלת ליבם. היהודים יאלצו לבצע כל עבודה שתידרש מהם, ולו במחיר חייהם. כך פקד פרעה באכזריות אופיינית. המהנדסים יתוו את התהליך, טפסנים יעפילו לראשי הצוקים, יאתרו משטחי סלע גדולים, יחצבו הפועלים פלטות שיש ענקיות וישנעו אותם למקום שעליו יוצב המבצר. קצות שולי הפלטה יוצבו על צוקי ההר מזה
ועל צוקי ההר הסמוך מזה. כך יושתתו פלטפורמות של שיש חזקות, בעליהם ניתן לבנות מחנות צבא ומחסני מזון. זאת אומרת כמו גשר בין הר להר, מפלטות עבות, כדי שזה יהיה התשתית והיסוד שעליו יבנו הכל. עם תום המתווה ההנדסי, לא יחרה פקודה לבוא. רבבות יהודים אולצו לצאת לעבודה בכפייה רצופת סכנות. על צוקי הרים גבוהים ומשוננים, בתנאי אקלים מדברים מחד, ברווי לחות ימית גבוהה מאידך, אולצו אלפי יהודים להלום במקבות ובפטישים הכבדים, להפריד שכבות הסלעים הקשים עד קבלת לוחות אבן כבדים וארוכים. החום והיובש בצירוף המאמץ הגופני הרב התישו את הגוף ששיבע למנוחה, אך הנוקסים ביקשו עבודה מושלמת ללא הפוגה. עתה הוטל עליהם לשנע את לוח השיש הכבד ממקום חציבתו, להוליכו דרך מעלות ומורדות ההר, להציב את צידו אחד על קצה הסלע מכאן ואת קצהו השני על קצה הסלע בהר המקביל, לגשר על הגיא העמוק הפעור מטה, ולשם כך נדרשה זהירות על בחישובים הנדסיים בלתי פוסקים, כי המרחק בין שני ראשי הערים היה רב, ואורך משטח הסלע שהוצב עליהם הספיק בקושי להגיע מההר האחד אל רעהו. סנטימטרים ספורים מקצות המשטח הוצבו על קצות סלעי הערים. למצב בדייקנות לוח השוקל עשרות טונות על הר גבוה, כאשר מקום עמידת הפועלים אינה איתנה, ופיות הגאיות פעורות מלמטה, מצריכים יזע, זהירות ודייקנות עצומה. הייתה זו מסיבה אקרובטית אכזרית, הדורשת מיצוי הכוחות הפיזיים ללא רחמים. שגיאה קלה פירושה מעידה בלתי נמנעת לתהום משונן, הפוער את פיו ברעבתנות אין קץ. בתום היום המפרך נעמדו יהודים פצועים וחבולים בכל חלקי גופם, מביטים בהשתאות אל יצירת כפיהם. מספר פלטפורמות ענק ניצבו כקשרים רחבים, נפרסים באופן מרשים מעל גאיות ותהומות עמוקים, ומזמינות המשך עבודה בטוח וקל למחרת. אך הנוקסים לא הניחו להם להתפעל ממעשיהם, בעמידום למסדר משפיל. קצין בעל מבע אכזרי נעמד מולם, משלח מבטים מזרי אימה לכל עבר, נוטל את דוח העבודה היומית, משווה עם מסמכי מכסות הכפייה המוטלות על כל אחד. הפירוט היה דייקני להחריד. אבוי היה למי שלא עמד ביעד. המצרים לא בחלו לשקע אותו בבניין יחד עם בנו הקטן. לאחר אכילת שבר מצה עלוב, ניתן האישור המיוחל לישון את יתרת הלילה. לא היו שם מיטות, אף לא מזרונים. הגוף השבור צנח ארצה, משתרע חסר אונים על פני האדמה הקשה, חשופים לרוחות המדבר הליליות הקרות הנושבות ממערב ולמשאבי האוויר רווי הלחות ממזרח. בלילות צנחו מעלות החום. האקלים המדברי מתאפיין בשינויי טמפרטורה קיצוניים בין יקוד חום ביום לקרה בלילה. השינויים גרמו לתהליך פיזי מתסכל מאוד. החום ששרר בשעות היום גרם להתרחבות צלעי היסוד
שבשני קצות הערים. משטח השיש שהוצב עליהם התרחב במספר סנטימטרים. זה הקל בשעת העבודה להתאים את המשטח לגישור ראשי הצוקים מצידי הגאיות. בשעות הלילה תהליך הפוך, דרמטי להחריד. בהתגבר הקור המדברי המקפיא, התכווצו שוב הסלעים, כשמקביל התכווץ על לוח שיש שמעליהם ואיבד מאורכו. עד התקטן עד שאיבד אחיזתו המזערית בשתי קצות המצוק. התוצאה הייתה בלתי נמנעת. פלטות האבן הכבדות שהוצבו בעמל בלתי נתפס צנחו לתהום הפעורה והתנפצו אל תחתיתה בכל אדיר ללא מקום לתקוות. גם בפלטות שהיו ארוכות יותר הראו תקלות דומות. התרחבות והתכווצות של הסלע בהתמדה בלתי פוסקת של אלפי שנים גרמו להחלשות קליפת הסלע. ההתכווצות האחרונה בצירוף המשקל העצום שהוצב עליה גרם לשבירת דופן הסלע שעליה ישבה הפלטה בצנחה לתהום, גוררת כמובן את הפלטה הענקית מרצצת לרסיסים. עמל יום תמים של אלפי פועלים מיוזעים. רעש ההתרסקות גבר על רעשי הרקע המשונים הנשמעים בלילות המדבריים, אך המחזה המאכזב התגלה בבוקר. עשרות פלטפורמות שנמתחו אמש על פני הגאיות הנישאים נעלמו מבלי עקבות. היהודים חשו תסכול עצום. הכל נבלע אל התהום. משל היה לו פה רעבתני. מן הראוי אפוא לכנות מקום זה בשם פתאום פי תהום. כך אמרו בעצם. מאז התווסף השם פתאום כאחד מארבעת שמות הערים אשר במחוז טאנס. כשהם נתבקשו לבנות את פתאום ואת רעמסס, רב ושמואל נחלקו. אחד אמר פתאום שמה. ולמה נקרא שמה רעמסס? שראשון ראשון מתרוסס. ואחד אמר רעמסס שמה. ולמה נקרא שמה פתאום? שראשון ראשון פתאום בולעו. הנוגסים צפו ביהודים בבוקר הכאובים בחדווה מרושעת. יפה מאוד יהודים. השתעשעתם במחשבות זדון שהעבודה קשה באה לקיצה. כעת נוכחתם שתאלצו לחזור על העבודה של אתמול מחדש. ושלא יהיה לכם אשליות, הוסיפו בצחקוק סדיסטי, רוב הסיכויים שגם עבודתכם היום תנשור לתהום. אילה זאת תצטרכו לשוב למשימה הזאת שוב ושוב עד אין קץ. סיימו ברשעות ובשמחה לעד. הפרק הבא יהיה האדון בעבדיו. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אבל אם חשבתם שאנחנו קוראים פסוק פתאום וממשיכים פתאום ולא מבינים מה זה פתאום ומה זה פי תהום בולעו, אז עכשיו קיבלתם תיאור. מה עשו ליהודים שם? עבודת סרק. רק לענות אותם ולשעבד אותם, ללא תכלית. לא יאומן כי יסופר. ותבדקו בארצנו הקטנטונת, יש גם מעין שעבודים כאלה ואחרים. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך
שומרי שבת וקורא עונג שבת. מקדש שמי שבת. מקדש שמי שבת. שיהיה לנו יום מוצלח. הרי אני מכוון קיים מצוות חכמים. רבי חנניה אומר שאומר עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל